איתנו פולי ברונשטיין, מנכלית דרכנו, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, אפי, תרשה לי רק לתקן אותך. כן. לאורך כל השנים, השנה אנחנו מציינים 23 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, לאורך כל השנים העצרת דווקא הייתה בידיים יחסית ממלכתיות, ורק לפני שנתיים, כשבעצם הכיכר עמדה להיות ריקה, ולא היה אף גוף שלקח על עצמו את ארגון העצרת, מפלגת העבודה נכנסה ברגע האחרון. וארגנה את העצרת. אז למה אתם לוקחים אותה עליכם? זה היה פציעה מההיסטוריה. אני מקבל את התיקון, למה אתם לוקחים אותה עליכם השנה? כי אנחנו חושבים שיום השנה לרצח רבין הוא ממש רגע מאוד חשוב, מאוד ראוי, שבו אנחנו נדבר על דברים בישראל שצריכים עדיין להיות בקונצנזוס, שהם דווקא לא צריכים להיות מחנאים מבחינה פוליטית ומפלגתית, אלא שזה רגע שבו כל המדינה צריכה להתכנס, גם ימנים וגם שמאלנים וגם דתיים וחילונים ויהודים וערבים, ולהסכים על כללי המשחק הדמוקרטיים, ולהסכים על סוג השיח שאנחנו רוצים לקיים פה, וגם להיזכר מה קורה לנו כשהשיא של הפילוג וההסתה מגיע באמת לרגעים כמו שראינו ברצח רבין. אז זה קודם כל התאריך, 3 בנובמבר 2018, נכון. בכיכר רבין בתל אביב. נכון, מוצאי שבת 3 בנובמבר, צריך להגיד זה כבר שנה שנייה שאנחנו עושים את מארגנים את העצרת, וגם בשנה שעברה זה נכון שהיה הרבה מאוד קונפליקט סביב השאלה האם זה צריכה להיות עצרת עם גוון יותר ממלכתי. אגב, זה קורה כמעט מדי שנה בשנים האחרונות, נכון. הקונפליקט הזה. אז בואי קודם כל נסביר למי שלא מכיר על תנועת דרכנו, תנועה חוץ מפלגתית. מי אתם, מה המטרות, מי מייסד, כמה חברים? אז דרכנו כבר מונה למעלה מ-300 אלף תומכים, ממש אני חושבת מכל המגזרים בחברה הישראלית, והמטרה שלנו היא לבנות ולארגן את הרוב המתון של ישראל. בתפיסה שלנו, החלוקה בין ימין לשמאל בישראל היא אמנם חלוקה כזאת קשה, אבל היא מלאכותית, כי רוב הציבור בישראל הוא מתון, לא משנה מאיזה שבט או קבוצה הוא מגיע, ויכול להסכים על רוב הערכים בסדר היום הישראלי. בפועל מה שקורה, זה שהחלוקה הזאת לזהויות מאוד נוקשות, והקבוצות המאוד קיצוניות בחברה הישראלית, הם אלה ששולטות בשיח, הם אלה ששולטות בפוליטיקה הישראלית, ואז יושבים בבית המוני ישראלים, מה שנקרא הרוב הדומם, הלא משתתף, ולא משמיע את הקול שלו, שהוא למעשה קול מתון. ואז דרכנו היא תנועה שהיום הולכת באמת במקומות כמו ראשון לציון ורחובות וחולון ופתח תקווה וחיפה וכפר סבא ועוד ועוד, ממש מבית לבית, ודופקת לישראלים בדלתות, פוגשת אותם ברחוב ומבקשת מהם בעצם להצטרף לתנועה שהיא על מפלגתית. ועדיין אני רוצה לתת לך מה שנקרא הקונטרה. כן. יצחק רבין נרצח בשל דרכו הפוליטית. זה נחמד מאוד שמנסים לייצר איזשהו שיח והכל, אבל אי אפשר להסתיר גם את זה. אבל לפי אתה צודק ב-100%. אנחנו היום מובילים, למשל, הובלנו את כתיבת אמנת השיח הישראלי. היא לא מתחמקת מהעובדה שהרצח היה רצח פוליטי, ושהיום הפוליטיקה הישראלית היא זו שאחראית על הכיתוב המאוד גדול שאנחנו רואים. רצח פוליטי, אני רק אדגיש, עם סממנים דתיים קיצוניים כמובן, שהתנערו מהם מנהיגי הכיפות הסרוגות, אבל עם רבנים שהיו חתומים על דין רודף, דין מוסר על רבין, שהיוו מהן השראה לרוצח יגאל עמיר. אפי, אני רוצה להגיד לך, אני הייתי אז סטודנטית בת 20, וגם הייתי בכיכר כשרבין נרצח, אני זוכרת היטב, כאילו זה היה אתמול, את כל המסע שקדם למסע ההסתה שקדם לרצח רבין, וגם את התחושות שהיו בישראל אחרי. אבל מאותו רגע שהוא נרצח, התחלקנו, אולי כבר קודם, אבל בטח שאחרי, התחלקנו לקבוצות מציאות, כשצד אחד, אתה יודע, מתקפל ומאשים, והשני לוקח את האשמה, ומשם רק נהיה הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, במקום ללמוד את הלקח וללכת ולמצוא באותו רגע את אותם כללי משחק, את אותה שפה משותפת שאומר, תקשיב, אפי, לא נסכים על הרבה מאוד דברים. מחלוקת בתוך התרבות היהודית זה דבר שהוא בסיסי, ואנחנו צריכים ללמוד איך לקיים אותו, כי הוא תמיד יהיה. תמיד יהיו מחלוקות, יהיה בינינו ויכוחים פוליטיים מרים ואידיאולוגיים, אבל אם לא נלמד איך לנהל את הוויכוח הזה בצורה שעניינית ובונה בשביל ישראל, אז אנחנו נמצא את עצמנו שוב, באותו רגע שהיינו בו כשרבין נרצח, אנחנו, אגב, אוקיי, אנחנו פשוט חייבים מרגישים שאנחנו לא רחוקים היום מהמקום הזה. לכן חשוב, אני חושבת, להתכנס בשלישי בנובמבר, וגם לזכור
שיש דברים שהם כן משותפים לכולנו. אוקיי, אנחנו חייבים לסיים בנקודה הזו, פשוט זמננו תם. פולי ברונשטיין, מנכלית דרכנו, 3 בנובמבר 2018, העצרת השנתית דרכנו, לוקחת על עצמה את הפקת העצרת לזכר יצחק רבין, זיכרונו לברכה. תודה רבה לך, בוקר טוב שיהיה.